שלום לכם. באחת ההרצאות סיפרתי על מורי ורבי המשגיח הרוחני הצדיק רב צבי הירשפלאי, זכר צדיק לברכה. בסוף ההרצאה ניגש אליי אחד המשתתפים ואמר לי שיש לו בשבילי סיפור על הרב שלי. אח שלי, כך סיפר לי האיש, למד גם הוא אצל הרב שלך והוא לא היה תלמיד מוכשר במיוחד. לכן לפני כל מבחן הוא היה מאוד מתקשה. הבעיה היא שלא היה מי שילמד אותו כי אבא כבר מזמן היה בגן עדן ובדיוק בגלל זה כשהגיע המבחן הגדול הוא שקע בעצבות גדולה. אמא שלא הייתה יכולה לשאת את הסבל של הבן שלה פנתה לרב צבי הירש פאלי ושאלה אותו אם הוא יהיה מוכן להקדיש מהזמן היקר שלו כדי ללמוד למבחן עם הבן שלה והרב שלך הסכים בשמחה. מיד אחרי המבחן, הרב התקשר אל הבוחן ואמר לו שמאוד חשוב לו לדעת אם הבחור הצליח במבחן, ושהוא מבקש שעוד היום הוא יבדוק את המבחן ויתקשר לדווח לו על הציון. כשהתברר לרב שהתלמיד עבר את המבחן בהצלחה רבה, הרב לא המתין, הוא התקשר מיד לאמא כדי לשמח אותה, אלא שאז התברר לו שאמא אושפזה בבית חולים. הרב לא התייאש, הוא עזב את הכל ונסע לבקר אותה. כשאימא ראתה את הרב בפתח החדר היא מאוד התרגשה, אבל כשהיא שמעה שהבן המתקשה שלה הצליח במבחן הכל כך חשוב, היא פשוט התחילה לבכות מרוב עושר. הרב התיישב ליד המיטה שלה וחיכה בסבלנות. כשהיא נרגיעה, היא שאלה את הרב: כבוד הרב, אני יודעת כמה הזמן של הרב חשוב לו. למה הרב הטריח את עצמו עד כאן? האם הרב לא היה יכול לחכות עד שישתחרר מבית החולים? היית צריך לראות את הפנים שלו, סיפר לי האיש. הם היו נראות כמו סימן שאלה אחד ענק. הוא באמת לא הבין מה אמא רוצה ממנו. להטריח, הוא שואל אותה? להעלות חיוך על פנים של יהודי זה להטריח? הרב ישב שם עוד כמה דקות, ואחרי שהילל ושיבח את אחי באוזני אימא שלו, הוא בירך אותה ברפואה שלמה וחזר הביתה. את האמת, חברים? לא כל כך התפעלתי מהסיפור. תמיד ידענו שיותר ממה שהרב שלנו דורש מאיתנו, הוא דורש מעצמו. לכן הסיפור לא חידש כל כך הרבה. למען האמת, כל אחד מאיתנו תמיד מוצא זמן כדי לעשות את מה שחשוב בעיניו, גם אם הוא מאוד עסוק. לכן אם הרב שלי חשב שלשמח יהודי זה חשוב, לא פלא שהוא מצא זמן כדי לנסוע עד בית החולים כדי לשמח אישה. השאלה היא, מאיפה הוא למד שזה חשוב? נכון, מפרשת השבוע. בפרשת וישלח, התורה מתארת את ההכנות שיעקב אבינו עושה לפני המפגש הגורלי עם עשיו אחיו. אלא שממש לפני הפגישה יעקב עושה עוד דבר אחד קטן ומשמעותי, שעתיד להשפיע מאוד על החיים שלו, והוא לא כתוב במפורש בפסוק. בפסוק כתוב, ויקום בלילה הוא, ויקח את שתי נשה ואת שתי שפחותיו ואת אחד עשר ילדיו, ויעבור את מעבר יבוק. ועל זה שואלים חז"ל, ודינה היכן הייתה? והם עונים, נתנה בתיבה ונעל בפניה. למה? שלא ייתן בה עשיו עיניו. ולכך נענש יעקב, שמנעה מאחיו שמא תחזירנו ונפלה ביד שכם. עד כאן דברי חז"ל. כאן חברים, מתעוררת שאלה עצומה. אם אנחנו היינו נפגשים עם עשו, מה אנחנו היינו עושים? מה חז"ל מצפים שיעקב יעשה, שיסכים שהבת שלו תתחתן עם עשו? האם האחריות ההורית לא מחייבת אותו להחביא את דינה? האם יעקב אבינו מצווה לסכן את הבת שלו רק כדי שאולי עשו יחזור למוטב? האם על מעשה כזה מגיע עונש חמור כל כך? על השאלה הזאת עונה רבי שמחה בוני מפשיסחה עליו השלום. ממש לא, הוא אומר. יעקב לא מצווה לסכן את החיים הרוחניים של הבת שלו, מקל וחומר. אם חיי הגוף של האדם קודמים לחיי חברו, חייו הרוחניים על אחת כמה וכמה. לכן, לא ייתכן שבגלל ההסתרה של דינה הוא נענש, מסיבה אחרת. הוא נענש בגלל שהיה צריך להתפלל על אחיו, את הבת שלך. אתה לא צריך לסכן. אבל למה לא הפריע לא לך? למה לא כאב לך? עשיו הוא רשע, אבל הוא אחיך. למה לא הצטערת על המצב שלו? למה לא התפללת עליו? ועכשיו חברים, חשבון קטן. חז"ל לימדו אותנו שמידה טובה מרובה ממידת פורענות פי חמש מאות. אז אם מי שלא יצטער על צער אחיו ולא יתפלל עליו, נענה שביתו נמסרה ביד שכם, מי שנושא בעול עם חברו ומשתתף בצערו, או אפילו רק מתפלל עליו, האם הוא לא יזכה לשכר כפול ומכופל? זה נכון, אף אחד מאיתנו לא צריך לסכן את החיים הרוחניים שלו, בטח לא את חיי בני המשפחה שלו, כדי לקרב יהודים לאביהם שבשמיים אולי ישובו למותיו. זה ברור כשמש. אבל יצטער עליהם? להתפלל עליהם, זה כבר סיפור אחר לגמרי. אז זהו חברים, בפעם הבאה, כשנקבל מסרון עם בקשה להקדיש שתי דקות לקריאת פרק תהילים על חולה, במקום למחוק את ההודעה ולהתרגז על המטרידים, לא עדיף להקדיש שתי דקות בשביל יהודי. אם הרבי שלי שרף על זה חצי יום, אז שלנו לא יהיו שתי דקות? ועוד מילה, אם תרצו לצפות בהרצאות או בסרטונים נוספים, פשוט תקלידו בגוגל הרב אהרון לוי, תיכנסו לערוץ היוטיוב שלנו, תירשמו כמנויים, ותקבלו עדכון על כל סרטון או הרצאה שעולים לאוויר. ואם תשתפו, זה סימן שגם אכפת לכם מאחרים. שבת שלום.